שקט עכשיו. שבת בבוקר, 6:30, מתחילה התקפת קסאמים על שדרות. אני מוקפץ בתור כונן מד"א למקרה של חשש חיי אדם בעין ירם. מצטרף אליי נהג נוסף, אליסף בר חיים. אנחנו יוצאים במהירות לכיוון האירוע. כשאנחנו מגיעים כ-500 מטרים לפני המקום, אנחנו רואים מולנו שתי טויוטות לבנות עמוסות במחבלים עם קלצ'ניקוב. הם מסתכלים עלינו, איך שאנחנו מתקרבים אליהם הם פותחים לנו בירי מטורף. אני נפצעתי בגב, המשכתי בנסיעה עוד כחצי קילומטר למקום בטוח, שם יצאנו, אני נשקפתי לרצפה, הנהג השני החליף אותי, טיפל בי ולקח אותי לבית של פרמדיק אביב שניאור בשדרות, שם טיפלו בי עד כמה שהיה ניתן. לאחר כשעה וחצי הצליח להגיע אליי אמבולנס ממוגן ירי וחילץ אותי לכיוון בית חולים ברזילאי. אני נפצעתי מכדור בגב, הכדור נכנס, יצא, נס גדול. בברזילאי טיפלו בי בחדר טראומה, הכניסו לי נקז, לנקז את כל הנוזלים, יש לי פציעות פנימיות, ואתמול העבירו אותי לבית חולים הדסה עין כרם, המשך טיפול. נס גדול קרה לנו.